כמו פעם, כפתור ופלח לכל טעם. חבר'ה, גם היום כמו פעם, כפתור ופלח לכל טעם. כפתור ופלח, נטייל כאן בארץ ישראל. כפתור ופלח, פרח פרח, שלום לכם, חזרנו אליכם לאחר שבועיים שבהם הספקנו לעשות כמה וכמה מעשים כבירים, בעיקר ורד שהביאה לעולם את עומר במזל טוב. תודה. ואנחנו הספקנו להכין לכם את התוכנית הזאת שהיא מלאה וקדושה. את הנייר יש? גם כתב חידה.